שאמרתי, אנחנו נעשה שיעור פיזיקה, ואנחנו בעצם נדבר על נושא שהתחלנו קצת לדבר עליו, נושא של אנרגיה, וגם עשינו איזושהי פעילות, אם אתם זוכרים, עם הפוסטרים, שצערי לא יצא לנו לסיים אותם ולתלות אותם, אבל אולי אנחנו נעשה את זה בהמשך. בכל מקרה, אנחנו מנסים להגדיר את הנושא של אנרגיה. ואתם זוכרים מה הייתה ההגדרה הראשונה של אנרגיה בשיעור הקודם שדיברנו עליה? שהיא לא קשורה לכוח, או משהו כזה. נכון, אז אמרנו שבעצם כוח זה משהו שונה לחלוטין בפיזיקה, אנחנו דיברנו על קצת שדיברנו על חוק ההתמדה, אבל בואו תנסו, בואו תכתבו לי בצ'אט עכשיו, כן? אפשר בהודעות פרטיות, כמו שרק אני רואה, תנסו ככה להגדיר במשפט, בחצי משפט, מה זה אנרגיה. אוקיי, אמרנו, זה לא כוח, נכון, אבל כשאני מגדיר משהו, אז אני רוצה להגדיר מה זה. אוקיי, אז אני מתחיל לקבל תשובות. אוקיי, יפה. אז אם באמת אנחנו מדברים, ושוב אני מזכיר לכם, שאנרגיה זה ממש חלק מהתמינים פוזוכים, זה משהו שזה איזושהי המצאה. זאת אומרת, יש כל מיני תופעות שאנחנו כפיזיקאים רוצים להסביר אותם. וזה עוזר לנו להסביר את זה. ולכן אנחנו הגדרנו אנרגיה בצורה הפשוטה ביותר, היא היכולת לבצע עבודה כלשהי. אוקיי? עכשיו אני לא זוכר אם אנחנו כבר כתבנו את זה במחברת, או שעוד לא כתבנו את זה. בשיעור שהתחלנו לדבר על אנרגיה. תזכירו לי, אם לא, אז בואו תכתבו מחדש, אוקיי. אז בואו נעשה לנו כותרת חדשה במחברת פיזיקה, הנושא של השיעור הוא אנרגיה. וההגדרה הכי פשוטה בעולם, אנרגיה היא יכולת לבצע עבודה כלשהי. אז בואו תכתבו את זה בבקשה במחברת שלכם. עכשיו, ההגדרה הזאת היא הגדרה מאוד מאוד לא מדעית, לא מדויקת, אבל אני ניסיתי לתת הגדרה שתהיה לכם כמה שיותר פשוטה, ולא עכשיו ללכת להגדרה המילונית. אז באמת, אנרגיה עוזרת להסביר תופעות. אנחנו רוצים עכשיו להסביר למה התפוח נופל מעץ, אנחנו יכולים להסביר שלתפוח הזה הייתה אנרגיה מסוימת לפני שהוא נפל, ושהוא התחיל לפעול, האנרגיה הזאת הפכה לאנרגיה אחרת. באופן ספציפי, אנחנו צריכים לתאם איזה שמות, זה אנרגיית גובה, שהופכת לאנרגיית תנועה, שהופכת לאנרגיית פול, לאנרגיית חום וכו'. שינויים באנרגיה, זה מה שעוזר לנו להבין את תהליכים בפיזיקה. כמו שאמרתי, אנחנו השנה נעשה את זה רק ברמה התיאורית, אנחנו לא ניכנס למספרים, אבל אתם כבר כשהתחלתם לחקור את זה, ראיתם שיש נוסחאות לכל אנרגיה ואנרגיה. זאת אומרת, זה משהו שאפשר לבוא ולחשב, ויש הרבה מאוד סוגים של אנרגיות, חלק מהם, שוב, זה אנרגיות שהן מאוד מאוד פשוטות, ממש אפשר כמעט להרגיש אותן. חלק מהאנרגיות הן קצת יהיו מוזרות, והן בעיקר אנרגיות שעוזרות לנו להבין אנרגיות אחרות. עכשיו, אחד ההגדרות המאוד נוחות ויפות של אנרגיה, זה אנרגיה שהגדרה של מדען בשם ריצ'רד פיימן, שהוא אמר שבעצם אנרגיה היא הכסף של היקום. והוא נתן איזושהי הגבלה מסוימת, וההגבלה הזאת מאוד תעזור לנו בהמשך, שננסה להבין כל מיני תופעות. כלומר, אם הוא אמר שכסף, אנחנו יודעים שכסף, יש מטבעות שונים, כן? יש שקל, יש דולרים, יש לירות, לא יודע מה, כל מיני סוגים כאלה. אז מה, אם יש מטבעות שונים בכסף, אז מה יהיה לנו באנרגיה? איזה דברים שונים יהיה לנו באנרגיה? אתם יכולים אפשר לכתוב בצ'אט, כן חבר'ה, לא נראה לי... סוגי אנרגיות, יהיה כל מיני סוגי אנרגיות שלך. סוגי אנרגיות, מצוין. ואם כסף יכול לשמש לקנייה ומחירה, כי אם אני רוצה לקנות משהו, אני רוצה, אז אני משתמש בכסף, אם אני מוכר משהו, אז אני מקבל כסף.
אז מה אני אגיד לגבי, מה היא הגבלה שזה באנרגיה? מה אנרגיה יכולה לעשות? רק לפי כמות הכסף שתיתן לה. כן, אבל אני אומר, שוב, עם כסף אני יכול לקנות דברים, אז מה אני יכול לעשות עם אנרגיה? גם להפעיל דברים, לעשות איזושהי עבודה. אם אני יכול להמיר מטבע מאחד לאחר, כן, אם אני עכשיו נניח טס לאירופה, כרגע זה לא רלוונטי, אבל נניח באיזשהו שנה אני אקור לאירופה, אני עכשיו רוצה להשתמש ב... אני לא יכול להשתמש בשקלים, אז מה שאני צריך, אני אצליח את הבנק ובעצם להמיר את הכסף שלי משקלים ליורו, אם אני טס לארצות הברית, לעשות את זה מ... מעברי אנרגיה. אנרגיה הופכת לאנרגיות שונות. נכון מאוד, אז אנרגיות יכולות לעבור בין בעצם סוגים שונים. כסף גם יכול לעבור בין אנשים. שוב, אם אני קונה משהו, אני מוכר משהו, אז אני יכול להעביר אותו בין אנשים. אז גם אנרגיה בעצם יכולה לעבור בין אנשים, או באופן כללי גם בין מערכות. והמשפט האחרון, אולי המשפט שהוא קצת מוזר, שהכמות הכוללת שנשארת בבנק סגור. כלומר, אם יש לי איזשהו בנק שהוא לא עכשיו מעביר כספים או דברים כאלה, יש לו סכום מסוים של כסף, וגם אנרגיה, אנחנו נדבר עליה, שבעצם יש כמות מוגבלת של אנרגיה, יש כמות מסוימת של אנרגיה שהיא סופית, ויש באמת איזשהו בנק של אנרגיה, אבל העניין הוא שהבנק הזה הוא מאוד מאוד גדול, בעצם בנק האנרגיה שלנו הוא הליקור. בגלל שאנחנו יכולים לתאר, ולכן זה הדבר. אז אמרנו, יש סוגים שונים של אנרגיות, אנרגיה יכולה לגרום לאיזושהי פעילות, לאיזושהי עבודה, אנרגיות יכולות להפוך מסוג לסוג, אנרגיות יכולות לעבור בין מערכות, והכמות הכוללת של אנרגיה, אם אנחנו במערכת סגורה, אז היא נשארת קבועה. שוב, מערכת הסגורה היחידה שאנחנו יכולים לתאר אותה בצורה מלאה, היא בעצם תהיה היקום ולא מערכות אחרות. אוקיי? שאלות עד עכשיו? עומר, יש לך שאלה? עומר, אתה כל פעם מרים את היד, אז אם אתה... לא, רגע, שנייה, אני מבדל. אוקיי, מבדלתי לך, בסדר. אוקיי, אז מה שעכשיו אני רוצה שאנחנו נעשה, נתחיל קצת לדבר על האנרגיות, ננסה להגדיר אותן. שוב, ההגדרות יהיו הגדרות מאוד מאוד קרות, לא הגדרות הכי מדעיות ומדויקות, רק אתכם איזשהו מושג מסוים. אבל מה שאני רוצה, בתור התחלה, שאתם תנסו בעצמכם להגדיר את זה. כלומר, אם עכשיו אני אומר לכם, נניח אנרגיית גובה, אוקיי? אז בואו תרשמו לי עכשיו בצ'אט, בהודעה פרטית, כל אחד במשפט קצר, מה זה לפי דעתו אנרגיית גובה, או למה לפי דעתו יש, למה יש אנרגיית גובה? בואו נגדיר את זה בצורה יותר פשוטה, והנה לקחים ככה שתי דוגמאות לדברים שיש להם אנרגיית גובה. אז בואו תנסו לרשום לי את ההגדרה של אנרגיית גובה. לרשום במחברת או בצ'אט? לא, כרגע בצ'אט, אנחנו תכף נגדיר את זה בצורה כאילו מדויקת. אוקיי,
יפה. אז יש פה כל מיני אנרגיות, כל מיני הגדרות שאתם נותנים. אוקיי, אתם מדברים פה באמת הרבה עניין של גובה, הרבה עניין של תנועה. אז כן, אז אנחנו מדבר, יש גם אנרגיה תנועה, באמת יש קשר מאוד מאוד עדוק בין אנרגיית גובה לאנרגיית תנועה, אבל בגדרה הכי פשוטה, אנרגיית גובה זה אנרגיה שיש לגוף עם גובה מסוים, כלומר שהוא מוגבה מעל משטח מסוים. לצורך העניין, הסל, אתם רואים שיש לו איזשהו גובה, הוא נמצא כרגע על הר, לכן יש לו אנרגיית גובה. הרכבת הרים היא נמצאת כרגע למעלה, היא נמצאת באיזשהו גובה מסוים, ולכן יש לה אנרגיית גובה. אז בואו תרשמו כרגע את ההגדרה של אנרגיית גובה. אתם שומעים אותי בסדר או שומעים חלש? שומעים בסדר. שומעים בסדר, אבל יש מלא ילדים שיש להם רעשי רקע. כן, אז אני שנייה רגע, בואו נראה. אני רואה, רוב המיקרופונים הם מושתקים. אני לא רוצה להשתיק את כולם, כדי שכן תוכלו לדבר. אוקיי. אז זה באמת ההגדרה הכי פשוטה שאני יכול לתת לכם לאנרגיית גובה. אנרגיית גובה, ברגע שאני אקח איזשהו חפץ שיש לו אנרגיית גובה ואני אשחרר אותו, אז זה יהפוך לדברים אחרים. כן? אם אני לוקח עכשיו איזשהו דוגמה שאני עושה בכיתה, אני לוקח טוש, מחזיק אותו באוויר, מפיל אותו, אז יש לו אנרגיית גובה והיא הופכת לאנרגיה אחרת, בדרך כלל לאנרגיית תנועה. כלומר, זה המעבר המרכזי. עכשיו, שני דברים שאנרגיית גובה תלויה בהם, אם אנחנו, שוב, שנדבר על זה ברמה החישובית, במרחק של הגוף, כלומר, ככל של הגוף יש יותר גובה, אז יש לו יותר אנרגיה, וגם במסה שלו. ככל שהחפץ הוא כבד יותר, אז יש לו אנרגיית גובה גדולה יותר. ואנחנו גם יכולים לדעת את זה, שאם אני לוקח עכשיו חפץ מסוים, ככל שאני אפיל אותו מגובה גבוה יותר, המהירות שבה הוא יפגע ברצפה, היא תהיה הרבה יותר גבוהה. כי הייתה לו יותר אנרגיה, ולכן האנרגיה הזאת היא, היה לה יותר זמן להפוך לאנרגיית גובה, לאנרגיית תנועה, סליחה. אז זה לגבי הגדרה של אנרגיית גובה. שוב, זה אנרגיה שהיא לעצמה, היא לא אנרגיה שיותר מדי מעניינת, היא בעיקר מעניינת אותנו שהיא הופכת לאנרגיית גובה. אוקיי. שאלות של אנרגיית גובה? גילי, את השאלה של השאלות. לגילי יש ממש צורם. כן. מישהו צריך להשתיק. אילי, תשתיק את הטלפון, אילי אלבז. תשתיק. בסדר, חבר'ה, שאלות על אנרגיית גובה? אוקיי. אז באמת נמשיך לאנרגיה הבאה, שהיא כבר מתחילה קצת יותר מעניינת, אנרגיית תנועה. שוב, אני רוצה שעכשיו אתם תנסו להגדיר לי מה זה אומר אנרגיית תנועה. נכתוב בצ'אט, כל אחד, מה שהוא חושב, איך הוא היה מגדיר אנרגיית תנועה. בינתיים, חבר, אני עקב בדקתי פה נוכחות, ואני רק רוצה לוודא, חסרים לי פה כמה תלמידים, אז אם אתם פה רק תגידו, אולי פספסתי אתכם. אילי פטיסוב, אני לא רואה אותו, אלין, אני לא רואה אותה. אילי פטיסוב פה, אני רואה אותו גם, הוא רשם בצ'אט. נכון, סליחה. גם אני רואה אותו. כן, הנה, אני ראיתי אותו, תודה. אז אלין, אני לא רואה אותה, נויה חסרה לי, עדי חסרה לי, ועמית. הם לא נמצאים פה, אף אחד לא רואה אותם, נכון? אוקיי, יפה. אז הנה, מדברים, מתחילים פה לתת הגדרות, אנרגיה של גוף בתנועה, גוף של אנרגיה של משהו שהוא זז, חומר זז, גוף זז, מצוין. אז יפה. אז באמת, אנרגיית תנועה היא גם הגדרה יחסית פשוטה. אנרגיה שנמצאת
בכל גוף שנמצא בתנועה. כלומר, אם יש איזשהו גוף שזז, אז יש לו אנרגיה תנועה. ופה אנחנו באמת רואים, בצורך העניין, הנה הרכבת הרים שלנו, שהיא זזה, זה אומר שיש לה אנרגיה תנועה, ואנחנו גם לא רק יודעים תנועה, אנחנו גם יודעים לחשב, מהירות, כל הדברים האלה, אז זה גם משהו שאנחנו נדבר עליו. אוקיי, עכשיו, אנרגיה תנועה היא כמובן קשורה למהירות הגוף, כן? ככל שהגוף זז מהר יותר, אז תהיה לו הרבה יותר אנרגיה, זה בהחלט נשמע לנו משהו מאוד מאוד הגיוני, והיא גם קשורה למסה, כן? גם כאן, ככל שהגוף הוא כבד יותר, ככל שיש לו יותר מסה, אז זאת אומרת שיש לו אנרגיה תנועה הרבה יותר גדולה. כלומר, אם אני לוקח עכשיו שני חפצים שזזים בדיוק באותה מהירות, אבל אחד מהחפצים הוא הרבה יותר כבד, זאת אומרת שיש לו יותר אנרגיה תנועה. עכשיו שוב, שאנחנו עוד לא ניכנס לזה, שאנחנו נדבר על חישובים, זה יהיה קצת יותר רלוונטי, אבל זה גם משהו שחשוב לי שככה יהיה לכם כבר עכשיו בראש. עכשיו, יש שני אנרגיות שהרבה פעמים אנחנו קצת מתבלבלים ומגדירים אותם, אנרגיית רוח ואנרגיית מים, זה לא באמת אנרגיות מהבחינה הזאת, זה תנועה. כלומר, אנרגיית רוח זה תנועה של אוויר, אנרגיית מים זה תנועה של מים, זה אנרגיה בעיקר כי אנחנו יודעים להשתמש בהם לייצור של חשמל. או יותר נכון, אנחנו יודעים להמיר אנרגיה תנועה לאנרגיה שהיא אנרגיה חשמלית. חבר'ה, תפסיקו בבקשה עם הקשקושים על המצגת. והמעבר הזה הוא מעבר מאוד מאוד חשוב, כי בעצם גם אנרגיית רוח וגם אנרגיית מים, אנחנו נדבר על זה בהמשך, הם אנרגיות שהן גם אנרגיות מתחדשות וגם אנרגיות שהן לא מזהמות. להבדיל לצורך העניין, משריפה של פחם או נפט לייצור של חשמל. אז אנחנו נדבר על זה בהמשך, שנדבר קצת על אנרגיה מתחדשת. שאלות לגבי אנרגיית תנועה? אוקיי, אז בואו נמשיך, נדבר גם על אנרגיה אלסטית. אוקיי? שוב, תנסו להגדיר לעצמכם מה זו אנרגיה אלסטית. שוב, יש פה איזושהי דוגמה שקצת מרמזת לכם על מה זה אומר. אוקיי, יפה. אז אני באמת רואה פה תשובות, בעצם חומר שהוא נמתח, או חומר שהוא רוצה לחזור לצורה המקורית שלו, זה נכון. כלומר, אם אני עכשיו לוקח, באמת בדוגמה פה, יש לי חץ וקשת, אם אני לוקח קשת, אני מותח אותה, ואז אני יודע שברגע שאני אשחרר אותה, אז החוט ירצה לחזור לצורה המקורית שלו. ואז בעצם מה יקרה לחוט? אתה נכון, שהחוט יחזור בחזרה, אז מה קורה לאנרגיה האלסטית? למה היא עוברת? למה היא הופכת? לתנועה. בעצם לאנרגיה תנועה, נכון מאוד. לא שזה יהפוך לאנרגיה תנועה, בעצם החוט יהיה לו אנרגיה תנועה, ואז מה יקרה לאנרגיה תנועה של החוט? היא תעבור לחץ. יפה. בעצם פה אנחנו רואים גם אמרת אנרגיה, מאנרגיה אלסטית לאנרגיה תנועה, וגם מעבר אנרגיה. כלומר, אנרגיה תנועה של החוט הופכת לאנרגיה תנועה של של החץ. זה מעבר אנרגיה, מעבר בין שני גופים.
אז אנרגיה אלסטית זה אנרגיה שנמצאת בגוף במצב שהוא מתוח או מקוות. כלומר, אם אני מותח חפץ או אם אני מקווץ אותו, כן? גם אם אני עכשיו לוקח משהו ואני מקווץ אותו, אם הוא רוצה לחזור לצורה המקורית, זאת אומרת שיש לו אנרגיה, הרבה פעמים באמת יהיה לנו זה עניין של אנרגיה אלסטית. אז בואו תרשמו את ההגדרה של אנרגיה אלסטית שתהיה לכם גם. רואי, כמה סוגים של אנרגיות יש? כמה סוגים? שאלה טובה, אני לא זוכר, אני אפילו לא זוכר כמה סוגים של אנרגיה אנחנו נדבר עליהם. אני מדבר על משהו כמו 7 או 8. זה מאוד מאוד תלוי גם בהגדרה. אנחנו נדבר על משהו כמו 7 או 8 סוגי אנרגיות מרכזיים. עד סוף השנה. כן. אז באמת אנרגיה אלסטית זה הדבר הזה, באופן כללי גוף אלסטי זה גוף שמסוגל לפרוץ בחזרה, כן? אני אקח פה נגיד דוגמה של כדור, אם אני לוקח כדור טניס, ואני שם אותו בהילוך איטי מאוד, אז אתם רואים שבעצם מה שקורה לכדור, כשהוא פוגע ברצפה, הוא קצת נמח, הוא קצת משנה את הצורה שלו, הוא בעצם קצת מתכווץ, ואז שהוא חוזר לצורה המקורית שלו, זה בעצם מה שגורם לו לקפוץ בחזרה. גם אפילו תיקחו כדורסל, אם יש לכם כדורסל ואתם זורקים אותו על הרצפה, הוא קופץ בחזרה. הסיבה שהוא קופץ בחזרה, כי באמת ברגע שהוא פגע ברצפה, הוא קצת התכווץ. זה ממש ממש קורה מאוד מאוד מהר ובצורה מאוד מאוד קטנה. זה לא, אי אפשר לראות את זה בעין רגילה, אבל עדיין יש שם איזושהי התכווצות, יש שם איזושהי אנרגיה אלסטית, אחרת זה לא היה קורה. אם אני לצורך העניין לוקח עכשיו כדור באולינג, מפיל אותו על הרצפה, הכדור באולינג נשאר על הרצפה. כן, הוא לא אלסטי, ולכן אין לו איזשהו התכווצות וחזרה למצב המקורי שלו. זה אנרגיה אלסטית. האנרגיה הבאה שאני רוצה שנדבר עליה היא אנרגיית חום. אנרגיית חום היא הרבה פעמים גם נקראת אנרגיה טרמית, ובעצם אנחנו קצת דיברנו עליה, אנחנו דיברנו על מעברי חום וניסינו להגדיר חום, אז אמרנו שחום זה אנרגיה. אז בואו תנסו קצת להיזכר ולכתוב לי שוב הגדרה של מה זה אנרגיית חום. בואו תשימו עכשיו בצ'אט, הגדרה לאנרגיית חום. אוקיי, אז בואו נראה מה אתם אומרים. שוב, אתם משתמשים פה הרבה במילה של טמפרטורה, אבל אמרנו, יש הבדל בין חום וטמפרטורה. טמפרטורה זה מספר מסוים. אני מודד טמפרטורה של חומר מסוים, אני יודע אותה. חום, בעיקר אנרגיית חום, זה עניין של מעבר. כלומר, יש לנו בעצם, אם אנחנו רוצים להגדיר את זה בצורה הכי הכי מדויקת, חלקיקים זזים. אנחנו יודעים שחלקיקים זזים, ואנחנו גם יודעים שאם אנחנו מחממים אותם, אז הם זזים יותר מהר. אנחנו גם דיברנו על זה בלחץ גז. ולכן, אם אני רוצה לדבר על ההגדרה הכי הכי מדויקת של אנרגיית חום, זה אנרגיית התנועה של החלקיקים בחומר עצמו. אז בואו תרשמו לעצמכם עכשיו את ההגדרה של אנרגיית חום, וגם תרשמו בסוגריים אנרגיה טרמית, כי אתם באמת לפעמים גם תיפגשו במושג הזה, שתכירו אותו. רועי. כן. כל פעם שאני רושם איזושהי תשובה, זה, לא, זה, זה כל הזמן נתקע לי וזה לא נותן לי לכתוב, וזה תמיד רושם לי את זה באיחור. אני לא מבין למה.
אתה מחובר עם הטלפון או עם מחשב? טלפון. אז אולי... אז אולי קצת, כן, זה דיליי של הווי-פיי אולי. כי זה, נו... באופן כללי, עדיף לעבוד עם התוכנה הזאת עם מחשב שהוא מחשב גם עם אינטרנט קווי. כן, אז אין יותר רשת. כן, כי מחר אני אעבור למחשב, כן, כאילו... אני כל הזמן כאילו מאחר בתשובה, כי יכול להיות שהתשובה שלי נכונה, ואתה לא רואה את זה. לא, אני רואה את התשובות, אבל זה בסדר. עכשיו, אנחנו באמת אמרנו שאנרגיית חום, מזכיר לכם, זה אנרגיה שעוברת מגוף חם לגוף קר, זה בעצם ההפרש טמפרטורות שיש לנו, והרבה פעמים חיכוך יוצר אנרגיית חום. הרבה פעמים שאנחנו נדבר על מעברי אנרגיה, אחרי שמעבר אנרגיה הוא לא מעבר חלק, הוא לא מעבר מושלם. אם יש לי, לא ניכנס כרגע ליחידות, אבל אם יש לי 100 אנרגיית גובה וזה הופך לאנרגיית תנועה, זה לא יהפוך ל-100 אנרגיית תנועה, כי חלק מהאנרגיה היא קצת מתבזבזת עם חיכוך, גם חיכוך עם האוויר, גם חיכוך עם משטחים. חיכוך זה בעיה מאוד מאוד גדולה במעברי אנרגיה, וזה בעיה מאוד מאוד גדולה, כי גם קשה לחשב אותה. אז אפילו בכיתה ט' שאנחנו מכסים לחישובים של אנרגיות, אנחנו קצת מזניחים את החיכוך, כי קצת קשה לנו להתמודד איתו ברמה המספרית. שאלות לגבי אנרגיית חום? אוקיי, טוב, חבר'ה, אז אני רוצה לעצור בנקודה הזאתי.